למה אני עומד פה ולמה אני עושה את הסרטון הזה? אתם רואים פה את הרחוב, רחוב לוי אשכול. קודם כל אני מקווה שאתם יודעים מי זה לוי אשכול. מי שלא יודע, חשוב להכיר את ההיסטוריה של המדינה. לוי אשכול היה ראש ממשלת ישראל בניצחון אולי הגדול ביותר לתולדות המדינה במלחמת ששת הימים. זה זה שתכירו. אבל הסיפור שאני רוצה לספר לכם קשור להצלחה בכלל בחיים. ללכת, להעז. איך להתחיל? שאל אותי אחד מכם לפני כמה שבועות, איך להתחיל? ובדרך כלל, איך להתחיל רעיון, איך להתחיל מיונים ליחידות מבחרות, המעז מנצח, מכירים את המשפט הזה. אבל לא קל ליישם אותו. ואני פה, תמיד שאני עובר ליד הרחוב הזה, ככה צובט לי בלב. למה? כי לפני המון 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 שנים, שהייתי בן 12, ליוויתי, הייתי בצופים, וליוויתי את תמר, שגר ברחוב הזה, לביתה. ותמר מצאה חן בעיניי. הייתי אז בן 12, ואז אמרתי, כן, אז היה נהוג להציע חברות. ואמרתי, כן נציע, לא נציע, וואו, מתח ולחץ. זה בדיוק המעז מנצח. בסופו של דבר, שליוויתי אותה לפתח ביתה, הצעתי לה חברות. והיא קיבלה, הסכימה. ואיך אני התרגשתי בעניין הזה. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה, משתף אתכם? כי זה תמונת הניצחון, אחת התמונות הניצחון הראשונות הזכורות לי. ותזכרו דבר אחד, קודם כל, איפה שזה משהו מלחיץ וגדול, לא תמיד תנסח, לא תמיד תצליח. אבל דבר אחד אתה יודע שהצלחת, שניסית, שעשית, אוקיי? אם יש לכם משהו שמלחיץ, שמפחיד אתכם, איך להתחיל? איך להתחיל עם בחורה? איך להתחיל רעיון? איך להתחיל מיונים ליחידה מובחרת? איך להתחיל אחר כך סטארט-אפ או איזה עסק? לא משנה מה אתם רוצים. הדבר הראשון זה שאתה מחליט שאתה מוכן להיכשל במרכאות. זה לא להיכשל. כי בעצם אנחנו רואים את זה ככישלון. אם לא הצלחנו, אם ביקשנו, רצינו מישהו לצאת איתה או משהו כזה, וכאילו אמרה לנו לא, לא הצלחנו. לא, הצלחנו. למה הצלחנו? כי ניסינו. כי אנחנו על האוטוסטרדה. רק על האוטוסטרדה הזאת מובילה להצלחות. מי שלא מוכן לעלות עליה, אף פעם לא יצליח. ברור לכם. אז המעז מנצח, אבל לא תמיד מנצח. אבל מה שעמוק במשפט הזה, זה שבעצם זה שהוא מעז, הוא מנצח. בעצם זה שאתם מנסים לעשות משהו אחר, שונה, שלא פשוט, שהוא מורכב, שהוא מאתגר, בעצם זה אתם כבר הצלחתם. קיבלתם תשובה שלילית, בסדר, לא הלך, לא עברתם גיבוש, לא עברתם יום סיירות, לא התקבלתם למגמה שאתם רוצים, לא מישהי שרצה לצאת איתכם, או מישהו שרצה לצאת איתכם, או כל אחד ותאמו הוא. קיבלתם תשובה שלילית, זה לא אומר שאתם התרסקתם ונכשלתם. לא, לא, זה שינוי ב-state of mind שאני בא ומדבר איתכם עליו. בעצם זה שהייתם מוכנים, אתם כבר ווינרים. לא אצלכם פעם אחת, עכשיו תזכרו, להיות על מסלול הווינריות, זה אומר, לא פעם אחת, ואם אני נכשל, זהו, אני מרים ידיים, ועכשיו הלך עליי. כי אז אתה לא על מסלול הווינריות, ירדת מהאוטוסטרדה הזאת. אתה חוזר לאוטוסטרדה הזאת, בכדי בסוף להצליח. אגב, שהצלחת, נגיד עברתם גיבוש, בסדר? האם הצלחתם? הצלחתם, אבל תזכרו, זו הצלחה חלקית. אחר כך אתם מתחילים את המסלול, ואתם חייבים להתכונן למסלול. הצלחתם במסלול, יפה מאוד. האם זהו? לא, מה פתאום? עכשיו אתם צריכים להצליח כלוחמים. סיימתם לוחמים, זהו, גמרנו, השתחרנו. לא, יש מילואים. חבר'ה, זה כל הזמן, לכן הלוגו שלנו כל הזמן במגמה הזאת. זה הכיוון. עכשיו, האמת היא שהמגמה הזאת היא לא מדויקת, כי זה הולך ככה. אוקיי? כי לכל הצלחה יש גם כישלונות בדרך. אז מי שלא עבר גיבוש, טייס, עכשיו למשל, אז קודם כל, 15% מאלה שנמצאים בקורס טייס הם ותקצים, כאלה שהם ותיקי צהל, כאלה שלא עברו גיבוש ראשון לפני כמה שנים, או לא עברו מיונים, וניסו עוד פעם. הזכרו את האמרה הזאת, הניצחון מובטח למתמידים. תהיו מתמידים, המתמידים הם הווינרים. מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, מוזמנים לעשות, לשתף, לעשות לייק, ובעיקר להפנים את זה. אם אתם מנסים, אתם כבר ווינרים. רק תזכרו, מנסים, לא מצליחים, ממשיכים. זאת הדרך.
יאללה, רחוב לוי אשכול, שמחזיר אותי הרבה שנים אחורה, אבל מחזיר אותי גם למי שאני היום, מבחינת המוטו הזה של המעז מנצח. ביי ביי.